שלום, שמי מירה פקר ואני אחות מתאמת לטיפול בחולות סרטן השד. אני עומדת לצד החולה בכל שלבי ההתמודדות, מרגע האבחון דרך שלבי הטיפול ועד לשיקום ולהחלמה. האגודה למלחמה בסרטן יזמה את התפקיד החשוב הזה, והיא מממנת ומפעילה רשת אחיות ועובדות סוציאליות המתאמות את הטיפול בחולות סרטן השד ברחבי הארץ. האגודה גם דואגת לעדכון המקצועי שלנו ומלווה אותנו בייעוד החשוב למען החולות והמחלימות. האגודה למלחמה בסרטן, 1-800-599-995.